גניזה. הפתקים, הפתקים שאנחנו שמים בכותל הופכים להיות קדושים מיד ברגע שהם נוגעים באבני הכותל של בית המקדש. אבל תשימו לב, אין מקום יותר. אין מקום יותר לפתקים. הכותל הופך להיות מקום שבו מבקרים הרבה אנשים. כשאנחנו מנקים, כשהם מנקים את ה... הם לא יזרקו את זה לזבל, אלה פתקים קדושים. הם יזרקו את זה לתוך סל הגניזה, ואחרי זה יקברו את זה בער הזיתים. מקום מדהים. מקום מדהים. אנחנו נמצאים בכותל המערבי, אנחנו באוגוסט. 22 באוגוסט. עוד שבוע לסוף החופש. ייי! 2018. ירושלים, ישראל.